חבר'ה, תודה רבה. מפקד מחוז תל אביב. בלי מיקרופון. ערב טוב, כמה שאפשר להגיד. בשעה 4:30 מגיע מחבל בן 19, תושב שטחים, מתצפת על הנקודה מאחור, על הסוג של פאב, ממתין לנקודה ומתזמן אותה ומבצע דקירה. לפחות בבן אדם אחד, נכון לעכשיו זה מה שאנחנו מכירים. הוא פצוע, מצב בינוני עד קשה. אזרח שהיה במקום מחוץ לעסק מזהה את הדקירות, מבצע ירי, פוגע בו ומנטרל אותו. נחישות גדולה מאוד של האזרח. אני יכול להגיד שבמקביל לנקודה הזאת יש לנו מספר מוקדים עם לא מעט אזרחים. זה השלב שהם מתכנסים. אני מבקש מהאזרחים שמגיעים להיות ערניים. יש כוח גדול שנמצא פה, שוטרים פרוסים בלא מעט זירות. מי שמזהה אדם חשוד לדווח לנו ואנחנו נטפל. עכשיו החקירה היא של השב"כ, אנחנו נבין עוד מעט. אנחנו במצלמות לפחות רואים את האירוע במדויק. יש לנו מצלמות שהסבירו לנו מיד את האירוע, אנחנו רואים אותו לבד כרגע, אנחנו לא רואים אדם נוסף, אבל חקירה של השב"כ תסביר את זה. מה השם? מפקד מחוז תל אביב, חיים סרגרוב. תודה.